אלוהים. עולה לי הכל. אל תנסו את זה בבית. לכו לבית של חבר. שוב אני עמכם כיתות ו' המסיימות. הנה מגיע הערב הספקטקולרי הזה לקיצור, וצריך ללכת הבית. שכבה בב, אני זוכר עוד שהגעתם לכאן לפני 6 שנים, חוץ מאיציק שהוא כאן כבר 12 שנה. איציק, אבא אוהב אותך. הגעתם לכאן תמימים, לא ידעתם קרוא וכתוב, אבל עם הזמן למדתם ואף לימדתם אותי. והנה הגיע הזמן לפרוס כנף ולעוף כבנימט. יש כאן כמה קונדסונים שאני כל כך אשמח לא לראות על הבוקר. לא רציתי להעלות את זה כאן ועכשיו, וזה אוכל אותי מבפנים. יש לנו קולר בבית ספר. הקולר הזה עלה הרבה כסף כדי לתת למישהו שיגנוב אותו בבית ספר אחר. ויש כאן איזשהו חכמולוג שמנתק אותו מהחשמל. מה ההיגיון? זה כבר לא קולר, מה זה? זה חומר. אבל כדי שלא נסיים ככה במינורי אלא במז'ורי, יש לנו העונג לארח כאן את יושב ראש ועד ההורים, מר דוד פוקס. תנו לו הרבה כפיים. וואו, תגביר, וואו, תגביר, ויר, תגביר, נגיעה, נגיעה קטנה, תוריד, ערב טוב, אני דוד פוקס, אבא של פוקסי, ואני קצת חוטא בשירה. כשהתחלתי לשיר הייתי זמר מתחיל, היום אני באותה רמה, אבל זה לא הנקודה. הוצאתי כבר 3 דיסקים. הראשון, קניתי לך נייר צילופן. השני, זוכרת, קניתי לך נייר צילופן. והשלישי, תחזיר את הנייר צילופן שקניתי לך, אם את זוכרת. 3 באמת הצליחו, אבל לא עליי באנו לדבר היום. היום זה ספיישל דיי, היום אתם מסיימים כיתות ו', אבל היום זה גם יום הנישואים שלי ושל אשתי המגעילת תקווה, תיבדל חיים קצרצרים במיוחד. שנה שעברה ביום נישואים עשיתי לה הפתעת פתע, לקחתי אותה לטייל בגן החיות, הקופים האכילו אותה, אבל השנה החלטתי לחבר לשיר, אז את השיר הבא אני רוצה להקדיש לאשתי תקווה שנמצאת בקהל. תקווה, את בקהל. דוד! אני פה! בואי המגעילה, בואי. איזה טרנק עשית, בואי. אני מרגישה כמו $1,000,000. את נראית כמו שקל 70, תעלי לבמה כבר. מה זה הדבר הזה? מה זה הצלופח הכתום הזה? איפה? זה שאת לובשת, מה זה? זה יפה. ממש יפה, צלופח כתום, איזה יופי. ואתה צבע אופנה פשוט עם הדבר הזה. בסדר, את חתול האופנה. לפני שאנחנו ממשיכים, נוריד את הז'קט לאווירת ללא ז'קט. אפשר לחוש את השינוי באוויר. אם אפשר, קצת רומנטיקה, להמעם את האורות. להמעם, מהשורש המעם. אתה יכול ללחוץ פליי, זה משולש ליד הסטופ?